شلو تقدري وشلو مسلمة؟ سلام سلام. اوكي اوكي نحن اختب بخوف ارمبول بجوا بخلق اتول سكيت של החוף. הים קצת כועס עלינו. אור תצלם את הים שקצת כועס עלינו. אוקיי, אני מצלם את הים. אור תצלם את הים שקצת כועס עלינו. אני מצלם את הים. רק שנייה, הנה הים. תראו את הגלים. מזעזע, מזעזע. מנושים את זה. זהו, אנחנו לא יודעים לאן להמשיך את זה. אנחנו נשאר כאן עוד שבוע. כן, תכף. אני מתערב איתך על 100 אלף דולר שלא שילמתי בכלל.